חלון גאווה עם איתי שיקמן. כתב אישום, כן, כתב אישום של ממש, כתב אישום בועט, כואב ופיוטי, כזה שלא דופק חשבון על החיים בשוליים הגאים של החברה. זה הספר דרך הבשר, שכתב עוז גולד, שעכשיו מצטרף אלינו. היי עוז. וואו, היי, איזה פתיחה יפה, תודה רבה לך, מה שלומך? בשמחה, בוא נתחיל בזה שאתה מוגדר כסופר אנונימי, ולכן עוז גולד זהו שם העט שלך, אבל לא שמך אמיתי. אולי נתחיל בלמה? כן, זו שאלה מצוינת, אני שונא להיות בארון, שנאתי להיות בארון, לא הייתי בארון דקה בחיי, לא מול המשפחה ולא מול שום מקום, אתה יודע, אנחנו יוצאים מהארון בחיים 1000 פעמים, כל פעם כשאנחנו מגיעים למקומות חדשים, אז אף פעם לא אהבתי להתחבא, אני אדם מוחצן ואקסיביציוניסט, אבל הספר מתעסק בנושאים שהם בשולי החוק, והמשפחה שלי מאוד נבוכה מהדבר הזה, והם מפחדים שזהותי תתגלה, והם אפילו אימו עליי כל מיני איומים קשים, ועל כן נאלצתי לצאת בשם בדוי, אבל אחרי 120 של ההורים שלי, אם מישהו יגלה בעניין, אני בשמחה אחשוף את זהותי האמיתית. זה מאוד כואב לי לעשות את זה בשם בדוי. ואתה עושה את זה בשם בדוי, ואתה אומר שיש שם דברים שיכולים להיות מאוד כואבים, בעצם זה סוג של יומן אישי הסיפור הזה? זה כן, זה יומן אישי שנכתב על פני 8 שנים, זה תצריף של 4 בלוגים שנכתבו בתקופות חיים שונות, ובנסיבות חיים שונות, חלק מהן שכיהנתי כמנכ"ל של חברה, וחלק מהן שכיהנתי כנער ליווי, וחלק מהן שכיהנתי לא יודע אם כיהנתי זה המילה, אבל חלק מהן כשעסקתי בסחר בסמים, וחלק מהן הקמתי את המיזם, את הסטארט-אפ שלי, שהיום נותן לי נחת כלכלית גדולה. אז גם מנכ"ל של חברה, גם נער ליווי, גם סוחר סמים, וגם יזם הייטק או יזם של סטארט-אפ, כל זה ביחד מייצר את הספר הזה. והפרעות פסיכיאטריות רבות ומרובות, וניסיון להתאבדות, והאהבה הכי גדולה שאני אי פעם בכל ימי חיי, אני בן 41, אני אהבה כמו זו שחוויתי ומתוארת בספר, אני לא ראיתי אצל never in my life. זה במרכז הסיפור, עומד שם סיפור האהבה בין דוד לביני, וזאת באמת הייתה אהבה שאני לא ראיתי, ואני גם לא חושב שאני אזכה שתהיה לי כזו עוד פעם, אי פעם בחיים. זה בעצם לא הספר הראשון שלך, כי דוד היה... לא, זה הספר הראשון, כל השאר היו בלוגים, אני בעבר הרחוק שלי בגילי שנות ה-20 הייתי עיתונאי מאוד מצליח, עם טור אישי מאוד מצליח, עם מגזינים, אבל זה הספר הראשון שלי, שכבר אגב בעוד כמה שבועות יוצא כבר גם ספר ההמשך שלו, ואני בדעת עוד כמה פרויקטים מגניבים, אבל זהו, זה ספרי הראשון. בוא ככה אולי נצלול לתוך הספר, הכנת לנו איזה קטע שנוכל לשמוע, שתקריא לנו? כן, אני יכול רק להקדים ולהגיד משהו קטן? בוודאי. זה היה מאוד קשה לבחור מה להקריא, כי הספר מתעסק בכל כך הרבה נושאים, וכאילו השאלה ששאלתי עצמי זה על מה אני רוצה לדבר, על זה שהייתי סוחר סמים, על זה שהייתי מנכ"ל, על זה שהייתי מאוהב, על מה. אבל הדברים לא בסוף שזורים זה בזה, כי אתה בעצם בעצמך מרכיב זהות שלמה? כן, אבל אתה יודע, פתאום יש לי כאילו אייטם של 8 דקות, מתוכו 40 שניות להקריא קטע, אז היה קשה לבחור את הקטע, אני דווקא רציתי לקחת על ההתחלה של הספר, שאומרים שהיא נורא סוחפת, אבל היחצנית שלי בחרה לי קטע אחר, אז אני אקריא אותו. יפה, אז זאת הייתה הקטעה שלי. כן, יאללה, שוט. זה הולך ככה. אבל מה שהכי מגניב אותי היה שאכלנו יחד, שלא כמוני שהתרגלתי לא לאכול בזמן משמרות עמוסות בסמים, דוד מתאמן ובנוי לתלפיות, לא יכול ולא היה יכול להרשות לעצמו לוותר על מנות חלבון מסודרות במהלך היום. הוא לא היה מוותר על ארוחת חלבון בכל 4 שעות לפחות, כך שלמרות העומס ולמרות הלחץ היה מזמין לנו המבורגרים, לעצמו גם צ'יפס, פורס על המיטה או על הרצפה בדירת האיסוף, דירת האיסוף זה תחנת הסמים, בדירת האיסוף את האוכל, מפזר קטשופ כמו ילד וחריף כמו מזרחי, ומאכיל את שנינו בהמבורגר וצ'יפס ב4, 5, גג 6 ביסים, כמו פועלים יוזעים באמצע יום עבודה. אבל השיא היה שתוך כדי זה, תוך כדי הבצל, הקטשופ והבשר הטחון, הוא היה מנשק אותי. היינו אוכלים וצוחקים, למעשה מחלקים סמים ובולים כמו פליטי שואה.
שאריות של קוקאין, קיי ו-MD על כפות ידינו, סביב השפתיים קטשופ ומיונז, ובתוך כל זה נשיקות לעטות בין לבין. דווקא אז, עם אבקת קוקאין אוחזות, דווקא זה, אבקת קוקאין אוחזת בביסים של בצל בטעם קטשופ, הרגישתי כמו שיאה של אינטימיות שלא הכרתי. עבדנו יחד, אכלנו יחד, הזדיינו, ולאט לאט הרגשתי איך דוד ואני נהיים בוני וקלייד, והתחלתי להתאהב. וואו, אני חייב להגיד לך שהתגובות פה באולפן, מאחורי הזכוכית גם, מעניין מאוד. זה קטע חזק, קטע חזק. צדקה היחצנית. תגיד, איפה אפשר למצוא את הספר הזה, למי שמעוניין? הספר מפורסם עכשיו באתר עברית COIL, הוא יהיה בגרסה, עכשיו כרגע הוא רק בגרסה דיגיטלית, בעוד כ3 שבועות הוא גם יופיע בגרסת אודיו, בדצמבר הוא יוצא בעותק מודפס בהוצאת פרדס, ולמי שמעדיף לקרוא באנגלית, אגב, התרגום, עשה לי תרגום, איתמר פרידמן, תרגום שהוא מלאכת אומנות, הגרסה באנגלית יש מצב שיותר טובה מהמקור, ואותה אפשר למצוא בקינדל, ובברנס נובל, ובגוגל בוק, ואפל בוק, וקובו, וכל הפלטפורמות הדיגיטליות. אל תרד על עצמך, שלא תגיד שהכתיבה שלך פחות טובה ממי שתרגם אותך. עוז גולד, שם העט של מי שיצר את דרך הבשר, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה לך, הכל טוב.